מה זאת אומרת? בדיוק מה שאני אומרת, ההבנה הזאת שאין בחירה, כי גם אם הוא רצה, או גם אם מישהו הכריח אותו, מה עכשיו אני... אנחנו נגיע לזה, אנחנו נגיע לזה, אנחנו נגיע לזה. אני עכשיו... העניין פשוט, העניין פשוט. נגיד, אני אתן דוגמה, אני אתן דוגמה, אני אתן דוגמה. נגיד שקורה לך עכשיו תאונת דרכים. נגיד לדוגמה שעכשיו הייתה שואה. עכשיו, למה הייתה שואה? למה הייתה שואה? מה הסיבה שהייתה שואה? עכשיו, אם היית מבין שכל התהליכים כולם, הכוח שמניע את כל התהליכים זה אין בחירה, אז לא היית שואל למה זה קרה. כי אין בחירה. אפילו זה שאתה קיים, זה אין לזה סיבה. אז אתה רוצה שיש סיבה למה אתה קיים ככה ולא אחרת? כי השאלה, אני מאוד פשוט, למה רע לבן, בואי תסתכלי, למה רע לבן אדם? כי הוא מחפש סיבה. לדוגמה, בן אדם נגיד נפצע. שואל, אבל למה נפצעתי? למה נפצעתי? למה זה קרה לי? נכון? הוא אומר, יכולתי לעשות ככה, לא הייתי נפצע, יכולתי להיזהר. הוא מחפש למה זה קרה. בן אדם רע לו רק כי הוא מחפש את הסיבה של הדבר. כי אם יגידו לך, אתה יודע למה זה קרה? כי זה אמור להוביל אותך לאיזה מקום, כי מה שאמרת קודם, זה יגלה... אז אני מבין. אבל אם, נכון? זאת אומרת, למה... עדיין לא מנחם, אבל. אתה קצת מנחם, טיפה. לא פשוט, למה זה לא מנחם? כי אתה אומר, כן, אבל למה זה קרה? הרי יכול לקרות לי טוב בלי שאני אדפק לפניך, נכון? יפה, אני יודע. דיינו, דיינו. דיינו, אתה לא באמת מבין את הסיבה. עכשיו, אם היית מבין, זאת אומרת, שלמה רע לך? למה גם כשאומרים לך, אתה יודע למה קרה לך רע? כי זה לטובה. אתה אומר, אבל זה לא באמת מנחם. מה, אם כל כך אוהבים אותי, היו עושים לי טוב, בלי לדפוק אותי לפניכם. זה כמו מישהו שיתעלל במישהו אחר. למה אתה מתעלל בו? כדי לעשות לו טוב. כדי שהוא יעריך את הטוב שאני נותן לו. מה, אתה נורמלי כאילו? אז זה לא מנחם. כאילו, זה לא מנחם. כי אתה עדיין אומר, אבל מה הסיבה שאתה צריך להתעלל בו לפניכם? אתה לא יכול, אפשר לעשות לו טוב. זאת אומרת, שהרע נובע מכך שאתה לא מבין מה הסיבה. עכשיו, לא יצויה, עכשיו בוא נתרכז. הרע לא נובע מכך שאתה לא מבין מה הסיבה. הרע נובע מכך שאתה רוצה להבין מה הסיבה. נראית, נגיד שקורה לך משהו רע ואתה סובל בגלל שאתה לא מבין מה הסיבה. חוסר הידיעה. חוסר ההבנה מה הסיבה של הדבר. אבל מה שבאמת גורם לך להרגיש רע זה לא שאתה לא מבין מה הסיבה. מה שבאמת גורם לך להרגיש רע זה שאתה רוצה להבין מה הסיבה, שאתה מחפש. זאת אומרת, לא יצויר שלא היית מחפש את הסיבה, אז מה אכפת לך אם יש סיבה או אין סיבה? נראית, הרע לא נובע מכך שיש סיבה או אין סיבה, הרע נובע מכך שאתה רוצה ואתה לא מוצא את הסיבה. אוקיי, ואם קורה לך משהו רע, ואולי יש אנשים שמצפים לא לחפש את הסיבה. נגיד, כל דבר שהוא את הסיבה שלו, העולם יש לו איזה סדר, קרה. עדיין הם סובלים באותו מאורע. השאלה היא מה זה נקרא סובלים. קודם כל מדובר על חוויה. סבל זה חוויה. בן אדם שנפצע, נגיד שהוא אומר לא משנה למה. כואב לו. זה קרה, אבל כואב, ולא יודעת, ומה? השאלה אם הוא סובל מזה. השאלה, מה הוא חווה? עכשיו רגע, אני רוצה לסיים את הרעיון. הרעיון הוא פשוט, אם אתה, מה אמרתי? צריך להבין את המציאות כדבר אחד. אם בן אדם יתעמק לנסות להבין את המציאות ויגלה, עוד פעם, לא בהכרח שזה נכון, אני מדבר על הקו חשיבה, אם בן אדם יגלה שהאירוע הראשון כולו הוא ללא סיבה, ממילא זה אומר שהוא יפסיק לחפש סיבת, את סיבת האירועים. ואם הוא יפסיק לחפש את סיבת האירועים, לא יהיה לו רע. זאת אומרת, אם כל התהליך כולו... אבל התוצאה לא יהיה לו רע? הרע נובע מכך... לא יהיה לך רע. כי הרע נובע מהתשוקה שלך להפוך את זה לטוב. מזה שאת אומרת, אני רוצה שזה יהיה טוב. אוקיי, אז בן אדם פצוע. אם היו אומרים לך, תקשיבי, תביני משהו בסיסי. אם היו אומרים לך, כל מה שקורה פה קורה ללא סיבה. עוד פעם, לא שזה נכון, אני אומר על העיקרון. אם לך, כל מה שקורה קורה ללא סיבה, אם באמת היית חובה את זה שאין לאף אחד שום בחירה על שום דבר, זה היה מעביר אותך למצב תודעתי אחר. אם היו אומרים לך שגם אלוהים לא יכול לעזור לך, לא רק שהוא לא יכול לעזור לך, הוא גם לא יכול לעזור לעצמו, הוא גם לא יכול לעשות אחרת מה שהוא עושה, הוא לא יכול לעשות כלום. זה היה מנחה בן אדם שנפצע? אם היית מבינה את זה, זה היה מעלים לך את כל הרצונות. אם בן אדם היה מבין שאף אחד לא יכול לשנות שום דבר אף פעם, ואפילו אלוהים לא יכול לעשות שום דבר כי לא הוא מחליט, כי מישהו גם מחליט לו מה להחליט, כאילו כי מישהו מחליט לברוא את הרצון שלו. אוקיי, זה עדיין, אבל התוצאה יכולה להכאיב בלי קשר ל... להכאיב לכו, בסדר, תביני, תביני. זה לא, תסתכלי, את צודקת, זה יכאיב לו, אבל מדובר פה על משהו אחר. לא מדובר פה על טוב ורע, שמה שאנחנו קוראים לו טוב ורע. זה הנושא של הקודם. יש פה טוב אחר. טוב שהוא נובע מהחלת הטוב והרע. שהוא לפני הטוב והרע. יכאב לו... יהיה לו רע מזה שהוא חולה, הוא ילך לרופא, הוא יצטער על זה, אוקיי? אבל הוא יכיל גם את זה שרע לו. הוא לא ינסה להתנגד לזה, כי זה כמו לדוגמה, נגיד שהם מנסים...
נגיד שאומרים לבן אדם, אל תתנגד שלא יכאב לך. כאילו, אל תתנגד. מה אני אתכוון? לדוגמה, כן, אל תתנגד. אל תתנגד, יהיה לך, התהליך יהיה יותר קל, אם לא תתנגד, יהיה יותר קל. מה זאת אומרת? למה קשה לך? כי כבר בהתנגדות, אתה אומר, אני רוצה אחרת. הסבל נוצר מכך שאתה רוצה אחרת. רע לך, ואת אומר, אני רוצה אחרת. עכשיו, אם האדם היה מבין במוחלטות שאפילו אלוהים לא יכול לעשות אחרת ממה שהוא עושה, ולא רק שהוא לא, אין לו יכולת, לא רק שהוא לא כל יכול, אלא הוא חסר כל יכולת, הוא לא יכול לעשות כלום, אפילו כל מה שהוא עושה, משהו גורם לו לעשות את זה. אבל מה שאתה...